الاقتصاد المميزة سيقنع الناس אז מתי היית נשק לחתיכת חוצפן? מה זה פה אתה עם נשק חי? איפה אתה חושב שאתה נמצא? מה קרה? נעלת משענת לך. משענת לך. אתה פעדן, הולך אחורה! המסכנים, אתה שולח אותם קדימה! תסתכלו איזה ממשלה מושחתת יש בישראל! מה אתם חושבים, שפה זה שונה? שפה זה לא מושחת כל הסיפור פה? למה שולחים אתכם? אתה מגן על מיליונרים מכאן עד הפה! מוכן ליישר קו, אנחנו הולכים לבצע פעילות קטנה. השאלה איפה שם כיוון הכפר. קוד קוד מולו, מה אתה מוכן? כאן משנה הטלפון, חצי קטנה מוכן. טוב. הלאה, סלאח.